שלום, אני הייתי מצלם את דן. אני סופרמן. אתה מראה את התחת שלך. איך? יואו. די, טוב, זה אפל. זה הצלת. יאללה, הנדע שלי. אז זה לא משנה. שלי. זהו. בוא, רגע, את זה לא ראיתי, את זה סגרתי עם היד. אז אני אעשה את זה איכשהו, אבל... כאילו, הנה, קודם כל עולים איכשהו לפה. רגע, אני אצלם אותך. מצלמים את דן. מה עכשיו זה עשה לך? זה נתן לי סרט. אני כולי ככה, ואז פשוט נופל קדימה, אתם לא ראיתם את זה, זה עשייה, אני לא רוצה לעשות את זה. איך כבר 49 שניות? טוב, זה מוזר. יעברי מהר, אז מה? עוד אחת. היי. רגע. כן, אני עכשיו. אוקיי, אני מוכן. בוא. תציל אותי. יואו, זה עבר לזרם. וזה יפה, אתה לא תעשה שום קפיצה. בום. ככה. הזרם. זה חרא. פיפ. מה? פיפ. זה עשה, זה עבר לזרם, כאן. לא, תזוז רחוק, כי אני עושה קופץ רעש. אוקיי. תסתכל עליי, אוקיי, אני מוכן. אני מוכן. רגע, אני אנסה שוב. אוקיי, גם אני אצלם וגם אקפוץ. אפשר גם לציין. אני קופץ אחריי כדי שיראו גם את מה שאני קופץ. אוקיי. גם אני רוצה. רגע, שנייה. לא, אל תעשה ככה, אתה מפריע. זה מפריע לי שאתה פה, אתה יכול ללכת שם. תהיה לנו לדעת. מישהו חתן לי. קדם, קפוץ פה. את הטלפון. אוקיי, אני מוכן. יואו. שפקתי את הראש עכשיו. רגע, עדיין הצלחתי. אני יודע. לא. רגע, עדיין הצלחתי. וזה גם טלפון מאוד יקר. נכון. ואתה תינוק. לא? כן. טוב, בכיתה א' אבל מתנהג כמו תינוק. וואי! ויצה זוז. וואי! צ'יפס. וואי! אנחנו לא באותה המהירות, נכון? בטח, מה עשו מהקפיצות שלה? מה עשו לך מהקפיצות שלך? עכשיו אני אנסה לקפוץ לבדי עם המצלמה, בוא נראה עד כמה זה יהיה כאב ומוזר. וואי! אז זה לא יודע מי זה אפילו פעם. לא, אם זה ליוטיוב, אל תצלם פה אנשים. אוקיי. פוס כבר! אוקיי, עכשיו איתן, אל תתנדנד ותצלם אותי. אבל גם אני רוצה. לא, ויצה, זה. יואו, די, ויצה, זוז. כי אני כמעט פוגע בך. ותיגע. מלא. ואני קופץ. אוקיי. לא, ויצה. אתה מפריע לנו באיזה סרטון. רצה לי. הבטחת להם שלא תפריע. נכון. לא. אבל גם אני רוצה. רגע, אנחנו מצלמים. אוקיי. לא, איתן, תעמוד שנייה. תעמוד ותצלם. תעמוד. תצלם. אוקיי, אני בסדר. אני אעשה שוב. זה העביר לי זרם. זהו. זה הביא לי שוב. למה? לי זה לא האוויר. אוקיי, בוא נראה איך אני אנסה לקפוץ עליך. דן, תעמוד שם. בוא ננסה לעשות בדיוק כמו שקפצתי ואז הגעתי אליך כאילו. ואתה נבהלת? אוקיי, זה 4 דקות כבר, עוד מעט יהיה 5 דקות. מהר. אאוץ'. לא, תעמוד שם, אני אעשה כאילו עם המצלמה. לעשות הכי חזק שלי. לא, כאילו אמרתי לעצמי, לא שאלתי. לעשות את הכי חזק שלי. אוקיי, כן, יאללה. לא שאלתי אותך, ואתה חייב לעמוד קצת קרוב יותר. הנה, ובערך, רגע, והנה, קופץ. מתקשרים.